פסטיבל מדרום הוא באמת אחד הפסטיבלים המשמעותיים והגדולים ביותר שהיו באופקים בשנה האחרונה. אנחנו הרגשנו כתושבים שהפסטיבל באמת נתן הזדמנות להחזיר את המרכז העירוני לימיו המשגשגים, וזאת הזדמנות מצוינת שלא הייתה מתאפשרת אילולא הסיוע והשותפות המיוחדת שנרקמה עם הסטודנטים בספיר ועם מכללת ספיר, ואנחנו מודים על כך. בעצם הערך המוסף של האירוע הזה זה שלא רק שהסטודנטים מצליחים להרים אירוע תרבות ענק, מרגש, כיפי, מהנה, אלא שגם יש פה אירוע שיש לו משמעות חברתית, יש לו משמעות תרבותית ויש לו משמעות בינינו לאומית. בכללי אין פה יותר מדי פסטיבלים באופקים. יש לפעמים בפורים, כל מיני, אבל אין פסטיבלים יותר מדי גדולים. וזה הכיף שמגיע פסטיבל לאופקים. אנחנו יוצאים החוצה, כל הזמן מחפשים מה לעשות בחוץ. וחבל, אם אנחנו יכולים להישאר פה ולהעצים את מה שקיים כאן, וקיים כאן, זה לא שלא קיים, קיים פה והרבה. רק צריך לדעת איך להוציא את זה החוצה, ואיך לשתף בזה את כל האנשים. מרכז המסחרי היה מקום שהוא היה מאוד תוסס בעבר, וזה משהו שמאוד רצינו להבליט עם הזמן. שיפצנו את המרכז ואספנו איתנו כל מיני אנשים שרצו להתנדב ולתת ולעשות משהו שהוא אחר. לא האמנתי שדבר כזה יגיע לאופקים, ואנחנו צמאים לדברים כאלה. הפסטיבל הוא אירוע רב-תחומי, שמורכב מהמון אירועים קטנים. בין אם זה מפגש עם רינו צרור וניר ברעם על הספר החדש של רינו צרור, בין אם זה מפגש ספרותי עם עמוס עוז, שהגיע ובעצם חלק את התפיסה שלו, שהוביל אותו לכתוב את הספר, ובין אם זה ההתרחשות המרכזית שהייתה במרכז המסחרי. היה שם מופע אקרובטיקה, היה שם מופע מרכזי של להקת עלילה שאירחה את מישל כהן וסגיב כהן, שני כוכבים מאוד גדולים. הרבה אנשים הגיעו במיוחד לראות אותם. זה היה דבר שפשוט לא יאומן, ערנות, אנשים, משחקים, ילדים קופצים, דברים בקנה מידה ענק. אני נהניתי מאוד מאוד שזכור לי רק במרוקו לפני שעליתי ארצה היו דברים כאלה בקנה מידה ענק. ובאמת אני מאוד מקווה שזה משהו שיהפוך לקבע, משהו שהוא כל שנה. יהיה איזשהו פסטיבל כזה שיחכו לו, שידברו עליו ויהיה למה לחכות, יהיה למה לצפות, כי זה באמת מה שחסר פה. אני כולי תקווה שזה יהיה כפול יפה, שאנשים כבר יפנימו את זה ויתחילו לעשות משהו, גם תושבי המקום עצמם, שיתחילו להאמין בעצמם וליצור ולעשות ולהקים ולהחזיר לאנשינו את הביטחון. בשנה הבאה אם יהיה פסטיבל אני אלך אליו עוד פעם ואני גם מתנדב עוד פעם לצבוע והכל. אנחנו מאוד רוצים להמשיך את המסורת של פסטיבל מדרום כאן אצלנו באופקים, ולשם כך אנחנו צריכים את העזרה של כל מי שיכול להושיט מבחינת משאבים ותקציבים. אנחנו נשמח מאוד שתוכלו להצטרף אלינו וביחד נוכל להפיק פסטיבלים מתמשכים מדי שנה ולהמשיך את המפעל המדהים הזה.